נעים מאוד, ערב טוב, אנחנו שמחים מאוד לראות אתכם, איתנו כולם. אני מקווה שכל מי שבאמת נרשם הגיע ופינה את הערב הזה לפגוש אותנו. אנחנו מאוד שמחים. בעצם הערב הזה הוא באירוח של תחיה ויפעת, מנהלות קהילת פורום הנשים, שבעצם לא נמצאות איתנו הערב לצערנו, כי תחיה מאוד מאוד חולה. אבל הם מסרו דש חם ומחכות לראות את ההקלטה. בעצם בואו נתחיל. אנחנו בעצם התכנסנו כי בחודש האחרון השקנו עם פורום נשים בקהילה את המותג החדש של דואטו שנקרא Goodword, ובעצם באנו לדבר איתכם פה היום על Goodword וגם לתת קצת איזושהי שיחה על העולם של נטוורקינג ועל איך בעצם פלטפורמות מהוות מכפיל כוח עצום בגיוס טלנטים, ומה אנחנו עשינו בגודוורד כדי לאפשר את זה ולמנף את זה. אני אשמח אם, אני ממש לא רואה אתכם, אז אני אשמח אם נוכל לראות פנים, לדעת שאתם פה. אני בעיקר רואה הרבה אנשים על מיוט. אז יהיה נחמד לפגוש פנים. היי צביה. ערב טוב, נעים להכיר, מה נשמע? תודה. אז זהו, צביה אמיצה והיא מראה פנים וגם מאוד יפות לשעה הזאת של ערב. אז בעצם אנחנו נתחיל. אני ענבר, נעים מאוד, ואני בעצם מחברת דואטו. אני ה-VP Business Development של החברה. אני המון שנים בעולם גיוס והשמה, צמחתי במנפאוור, המשכתי להיות מנכ"לית של חבר הון אנושי, שם הקמתי מעבדת חדשנות בעולם ה-HR Tech ונחשפתי לכל הטכנולוגיות המדהימות. זה היה כבר לפני כמעט 6 שנים שקיימות בעולם ה-HR, ולכוח שזה ולאיכויות שזה יכול לייצר בתחום של סקיילביליות ובעצם אימפקט ומאצ'ינג ויתרון תחרותי שארגון יכול לקבל. התמדתי מספר טכנולוגיות בחבר הון אנושי כדי לאפשר את זה, לאפשר בעצם את היתרון התחרותי הזה, ושם הבנתי שאני מאוד אוהבת את העולם הזה, ואני חושבת שהוא חשוב שמה שנקרא כל ארגון חייב להשתמש היום בטכנולוגיות שקיימות כדי לעשות יותר ולעשות יותר טוב. ומשם בעצם נחשפתי לעולם העבודה המשתנה. אני הקמתי גם חברה שמסייעת לסטארט-אפים להגיע לשווקים חדשים באמצעות חיבור לאנשים שהם בעצם מאפשרים, enablers, אנשים שעובדים כעצמאיים ורותמים את רשת הקשרים שלהם עבור מוצרים שהם מאמינים בהם. ודרך זה נחשפתי בעצם לעולמות שונים, לקהילות של אנשים שונים, איך עולם העבודה משתנה, איך אנשים מחפשים סוגי עבודה שונים, ארגונים שונים, מודלים שונים, ובעצם זה מאפשר המון הזדמנויות, ואם אני מסתכלת בעיניים של ארגון מעסיק, אז יש פה המון הזדמנויות. צריך אבל לדעת גם בתוך הים של ההזדמנויות הזאת למקד להתאים לצרכים של הארגון. אז בעצם אם אני עוברת הלאה, נמצאת פה איתי גם בטי סופר מה-HDR וגם גל שהוא מנהל השיווק של דואטו, ובקרוב תפגשו אותם. אז אם אנחנו מסתכלים רגע על העולם שלנו היום, ואני בטוחה שתסכימו שבעצם אנחנו נמצאים בעולם מאוד שבעצם אנחנו כל הזמן עובדים בתוך הארגון בשיתופיות, ובעצם זה חלק ממה שמאפשר לנו לייצר חדשנות ולייצר הרבה מובילות, אם זה בעולמות הביזנס, בעולמות המוצר, אבל גם בעולמות הגיוס, בעולמות המיתוג, אם זה המעסיק ואם זה מיתוג הארגון באופן כללי, ובעצם היכולת to collaborate, כי אנחנו עובדים היום בהמון פלטפורמות מסוגים שונים, היכולת בעצם לשתף פעולה היום בצורה מוצלחת, ואנחנו עובדים היום במאנדיי ובסלאק ובכל כך הרבה דברים, וגם משתפים פעולה בפנים וגם בחוץ, מאפשרת לארגון את היתרון התחרותי שהוא צריך בעצם בעולם הזה, ואת היכולת בעצם לקבל המון משאבים שהיום נמצאים בחוץ, ואני יכול לרתום אותם בחינם, ואני חושבת שבתקופה מורכבת שאנחנו נמצאים בה, זה בהחלט יתרון. ואם אני מסתכלת, ואני מניחה שמי שעלה פה היום לוובינר איתנו, הם אנשים שהם מעסיקים בארגונים, אם בכובע של גיוס, ואם בכובע של מנהלים ישירים, אז בעצם זה, אני כל הזמן מחפש היום, אנחנו מחפשים איך לעשות יותר עם פחות, ואנחנו כולנו בעצם גם חברים בהמון קהילות, כי זה העולם, אנחנו מקבלים משם המון ערכים, ואנחנו בעצם ממנפים את זה לתועלת הארגון שלנו ולתועלת
האישית שלנו. ובעצם החברות בארגונים האלה מאפשרת לנו הגעה לידע, ליצירת חברויות חדשות, למינוף של פרויקטים, וגם לעולם הגיוס. מאפשרת לנו להגיע להמון המון טלנטים שלא בהכרח אפשר להגיע אליהם בדרכים אחרות, אבל הם נמצאים, כי כולנו נמצאים בקבוצות וקהילות, ואנחנו הן כצופים והן כמשתתפים. אז אם אנחנו ניקח את זה רגע יותר ספציפית לעולם הגיוס, את כל הנטוורק הזה ואיך אפשר באמת לרתום אותו, ותכף נדבר גם על Goodword, אז בעצם יש כמה נתונים מאוד מעניינים שאנחנו רואים שקורים בעצם בעולם, ובעצם ההבנה היא שהערוצי גיוס המשמעותיים ביותר הם בעצם הריפרלס, כל הדברים האלה של חבר מביא חבר, וכל התוכניות האלה שאני כבר בעולם הזה, אני חושבת המון שנים, וזה תמיד היה, אבל היכולת להוציא את זה לפועל ולמקסם את זה, היא הייתה מאוד מאוד מורכבת, בעידן של טכנולוגיה שכמעט איננה, והיום אנחנו צופים בטכנולוגיה, ואיך אנחנו יודעים לרתום את הקהילות הנכונות, ולמקסם שם את ההגעה שלנו בעצם לקהלים הנכונים עבורנו, יש פה אתגר מאוד מאוד לא פשוט, ועוד אין איזשהו פיצוח מאוד משמעותי, זה פיצוח שאנחנו חושבים שייצרנו אותו בגודוורד, שתכף נראה לכם, אבל אנחנו יודעים שבעצם רוב המשרות נסגרות מקשרים אישיים, ואנחנו יודעים דבר מאוד חשוב, אני לא יודעת אם אנחנו יודעים ומודעים לזה, אבל 85% מהמועמדים הם פסיביים היום, וזה אומר שבג'וב בורד, שהוא כלי שהולך הם לא בהכרח הופך להיות קצת פחות אפקטיבי עבורנו, נמצאים רק 15 מה שנקרא אחוז משוק העבודה כמחפשים אקטיביים, ורוב האנשים הם צפים, הם יושבים בעצם על הגדר, הם נמצאים, אם אפילו בלינקדאין זה לא מקום שבו אני יכול לחפש עבודה כדיסקרטי, בטוח שלא, וגם הרספונסיביות שלי שם מאוד נמוכה. כן, מה שאני עושה בכל הנטוורקינג האלה והרשתות, זה שאני בעצם לומד על ארגונים, אני בעצם לומד על ה-DNA, על התרבות, יש שם המון תהליך למידה שאני כמועמד עושה בעצם בארגונים. זאת אומרת, מצד אחד, ארגונים היום יכולים להגדיל את הטלנט פול שלהם בצורה משמעותית, עבודה נכונה דרך נטוורקינג, מצד שני גם יכולים להגדיל משמעותית את הברנד שלהם, ואת חוויית המועמד, או חוויית העובד, באמצעות הנראות והפעילות שלהם בקהילות. אז זה דבר שמאוד חשוב לדעת. מה שעוד חשוב, אם אנחנו צוללים עוד לתחום של קהילות באופן כללי, אז עשינו פה איזשהו מיפוי שאנחנו חושבים שהוא מאוד מאוד נחמד, ואנחנו באופן כללי חושבים שקהילות זה Game Changer, כמו שהבנתם. אז אנחנו חושבים שזה Game Changer, שאם נדע לרתום אותו, בעיקר אני חושבת שהחוויה האישית של כולנו היום, זה שיש מלא קהילות, לגיטה יש קהילה, לסלאק יש קהילה, כולם מפעילים קהילות, יש המון קהילות שאני באופן אישי נמצא בהן, ויש המון קהילות שהאנשים שלי בארגון נמצאים, ויש קהילות לוקליות בישראל, ויש קהילות כלליות ומקצועיות, נכון, ויש קהילת פורום אנשים לפי סגמנטים, וכל כך הרבה קהילות שאני חבר בהן עם ההכרח ועם זה, כי אני חייב להיות up to date, אבל למעשה באופן כללי אני לא ממש ממנף את זה, זה די מעייף, זה לא אפקטיבי, ויש פה משהו שנורא מפוספס. אנחנו חושבים שקהילות זה מכפיל כוח, אם יודעים לרתום אותם בעצם כמו שצריך, ואני חושבת שארגונים היום מנסים לעשות את זה, ואנחנו רוצים מאוד לסייע להם במקום הזה. כולנו חברים בקהילות, זאת אומרת שכל המועמדים בהכרח נמצאים בקהילות, ואנחנו צריכים פשוט לדעת איך להגיע אליהם בצורה חכמה. אז בעצם אם דיברנו עכשיו קצת על איך עולם הקהילות והנטוורקינג בעצם עובד, אז אני חושבת בוא נדבר רגע ונסכם, כי אמרתי כמה דברים על איך בעצם הכל מתרגם לגיוס ושימור עובדים. אני חושבת שזה הדבר המרכזי שלי כמעסיק, והוובינר הזה מיועד למעסיקים, ואני חושבת למנהלים, ואין דבר קשה כמו לנהל. אני אומרת 50%-60% מהזמן שלנו כמנהלים, בסוף מושקע בעובדים שלנו, וביכולת לייצר ברנד טוב. גם אם אנחנו לא בהכרח רושמים את זה ברשימת to-do list, אבל זה בעצם מה שאנחנו מנסים ליצור. אנחנו רוצים לגייס את העובדים הכי טובים, מהר, אנחנו רוצים להגיע אליהם לפני כולם, אנחנו רוצים להגדיל את פול המועמדים הרלוונטיים, אנחנו רוצים שהמאץ' יהיה איכותי, אנחנו רוצים למצוא מועמדים מתאימים, ואנחנו לא תמיד, ואנחנו רוצים להגיע לכאלה שהם פסיביים, ולא בהכרח מחפשים אצל כולם, כדי לקבל ראשוניות. מצד שני, אנחנו בתקופה מורכבת שכזאת, אנחנו בעצם נאלצים להיפרד גם מהעובדים,
אנחנו יודעים ש30% משוק הטכנולוגיות בעצם פוטר, זה נתון נוראי בעצם, ואנחנו גם היום נאלצים לדחות יותר מועמדים, כי על כל משרה יש יותר מועמדים ואנחנו רוצים לדחות, ואיך עושים את זה בעצם עם טעם טוב, והכוונות שלנו הם לעשות את זה עם טעם מעולה, כי אנחנו נורא מבינים איך להיות תמיד בצד השני, אבל זה לא תמיד קל לעשות ובטח דורש משאבים, ואם אנחנו נדע לעשות את שני אלה, גם לגייס כמו שצריך וגם לייצר חוויה טובה לכל מי שבתהליך, אם הוא עובד ואם הוא מועמד, אז בעצם נקבל שני תוצרים מדהימים, שזה בנייה וחיזוק המיתוג מעסיק שלנו, ואי אפשר לעשות תהליכי גיוס בלי לבנות בעצם מותג מעסיק חזק, כי ברגע שבניתי מותג מעסיק חדש זה כמו השקעה פסיבית שעובדת בשבילי, ואנחנו נקבל את החיזוק והמחוברות חזקים מצד העובדים שתמיד מסתכלים עלינו בתקופה כזאת, מה אנחנו עושים כארגון בתקופה מורכבת שכזאת, איך אנחנו נשארים אנשים, גם לאנשים שאנחנו נפרדים מהם, איך אנחנו שומרים על המימד האנושי ולא רק ביזנס show me the money, ואיך אנחנו מצליחים לעשות את זה בצורה איכותית, וזה מגדיל את המחויבות שלהם אלינו. אז יש פה, כמו אני קוראת לזה, הריפל אפקט, איפה שאנחנו לא זורקים אבן, תמיד יש לזה כמה אפקטים, ואנחנו יכולים לייצר פה הרבה אפקטים שחוזרים אלינו לטובה. וכל מה שנעשה, הבעיה המורכבת היא שאין בעצם פלטפורמה שמאפשרת לנו את כל הדברים האלה, גם לגייס וגם לשמר וגם לייצר מיתוג מעסיק, וזה בעצם מה שאנחנו גילינו בדואטו וחקרנו אותו, וגילינו שזה בעצם מוצר שמאוד מאוד חסר בשוק, ובעצם יצרנו את גודוורד, שזה זה בעצם הדרך החדשה שבה אנחנו רואים מעסיקים מגייסים את הטלנטים הבאים שלהם ומייצרים יותר הזדמנויות בשוק, ומועמדים מקבלים יותר הזדמנויות בשוק, באמצעות בעצם גיוס קהילתי, ששם דגש על מחוברות ושיתופיות. המקום של הקהילה זה המקום שבו יש לי טראסט גבוה, אני סומך, אני נמצא שם גם ככה, כי אני מקבל ערכים של ידע, משמעות, ובטח שתמיד אנחנו מדברים שם על קריירה, כי אי אפשר בלי קריירה, זה אחד הפילרים הכי חשובים של אנשים בחיים שלהם, אז זו הזדמנות של מעסיק להגיע למועמדים כאלה, ומה שאנחנו עושים לעשות בגודוורד בעצם, זה לייצר, תדמיינו מטריקס מאוד גדול של קהילות בעצם שמשתמשות במוצר של גודוורד, ואנחנו בעצם יודעים עבור כל מעסיק לחבר בין הקהילות האלה ולמצוא את המועמדים הכי נכונים בכל קהילה. אני לא חייבת להיות חברה בקהילה וכל היום לעבוד בקהילות ולייצר מזה מאוד מעט אימפקט, אני יכולה להיות חברה בגודוורד ובקלות לקבל רק את המועמדים המתאימים לי מכל הקהילות הרלוונטיות, ובעצם לעשות שם שני תהליכים מרכזיים שדיברנו עליהם, גם לגייס את הכי איכותיים ומומלצים, וגם להמליץ ולהשתמש בו כמקום שאני ממתגת את הארגון שלי ומייצרת חוויה, מה שנקרא, בלתי נשכחת, למי שנפרדתי ממנו, או אפילו לסילבר מדליסט כזה, שאני אומרת לא, אבל אני אומרת לא עם בחיוך ובהזדמנות, ואין דבר מדהים כמו לעשות טוב למישהו אחר. אז זה גודוורד, וזה האיכות שלה, שהיא מנהלת את שני התהליכים האלה, לא סתם נקראת גודוורד, היא גם הומצאה בתקופה לא פשוטה של השוק, ולכן החלטנו שזה השם שיעל לה. בואו נמשיך קצת הלאה, ובעצם אנחנו תכף נגיד שבעצם מה שאנחנו רוצים לראות, איך בעצם אנחנו מצליחים כמעסיק למנף גיוס באמצעות קהילות של קהילות, ובעצם מההבנה שדיברנו על זה שבקהילות נמצאים טלנטים, אז כיוון שבגודוורד יש לי יכולת, יש טראסט ויש מועמדים שיש ביניהם קשר, אז הרספונסיביות של מועמדים, נגיד ביחס ללינקדאין, היא הרבה יותר גבוהה, והרלוונטיות של מועמדים גם הרבה יותר גבוהה, כי הם מגיעים ממעסיקים שלפעמים דומים לי, ולכן הם יכולים להיות יותר מתאימים לי. אני חוסך הרבה זמן, כי אני מקבל גם המלצה ותיאור מאוד מפורט ועוד מידע מאוד רב שאנחנו אוספים על המועמד, מה שאין לי הרבה פעמים במקום אחר. אני גם מגיע להרבה יותר מועמדים, כי אצלנו עולים בצורה דיסקרטית, ותכף תראו, אפשר לבחור להיות בצורה דיסקרטית, ואין הרבה מקומות היום שאני יכול לבחור לנהל תהליכים בצורה דיסקרטית, עד השלב שאני מחליט להיחשף. וזה ערך מאוד מאוד גדול, כי אם אנחנו מסתכלים על כל מקומות היום שאיך עובד היום שיתוף קורות חיים בקהילות, הרי זה דבר שקיים המון שנים, נכון? שולחים מועמדים, שולחים קורות חיים, אבל בעצם מחר בבוקר אחד זה חייב להיות חשוף, ושתיים מחר בבוקר אם לא בדיוק מצאתי את המועמד עכשיו שמתאים לי, אם אני צריך אותו בעוד שבוע אני כבר לא זוכר באיזה קהילה ראיתי ואני לא יכול למצוא אותה.
זאת אומרת, זה דאטאבייס מאוד מאוד לא חכם, זה מה שאני קוראת לזה, מה שנקרא דאטה שטוח, אין לי דרך לעשות אנליטיקות ולהגיע באמת למועמדים. והדבר השני שזה מאפשר זה לייצר חוויית מועמד ועובד באמת מעולה, ודיברנו על זה, איך אנחנו מאפשרים בגודוורד למעסיקים מאוד בקלות, בקליק אחד, להמליץ על כל מי שהם בוחרים להמליץ, ולאפשר לו להגיע לקהילה הרלוונטית לו, ולקבל עוד הזדמנויות ממעסיקים אחרים, שהוא יודע שהוא קיבל את ההמלצה הזאת מכן. זה בעצם ביחס לזה. נעבור הלאה ונראה גם דוגמה. זאת אומרת, הכי אין כמו דוגמה. אז כאילו אני אומרת, אם הדרך הישנה היה שאמרנו לי יעלו שהיא מאוד הרשימה אותנו, יעלו זה פשוט הבת שלי, היא מאוד הרשימה אותנו, אבל החלטנו להתקדם עם מועמד אחר, ושלחנו את ההודעה הרגילה של תודה על הזמן וההשקעה ובהצלחה, משהו שהיא כבר לא קוראת את סוף המשפט, אבל אם פתאום היא מקבלת את אופציה 1, ואומרת, ואנחנו אומרים לה, אנחנו נשמח להמליץ עלייך לקהילת המנהלות שאני חברה בה לדוגמה, את מוזמנת להוסיף את הפרטים שלך בלינק הזה, המון בהצלחה, וככה תחשפי להרבה הזדמנויות, זה וואו גדול. אם אני אומרת מעסיקים הם צריכים לייצר המון חדשנות בתהליכי הגיוס, גם בנראות וגם זה חוסך לי המון זמן, כי אני לא צריך לעשות, פשוט מוסיף לינק, ואת כל זה המועמדת מנהלת בעצמה מול הפלטפורמה. אבל היא זוכרת שהיא קיבלה את זה מאיתנו, זה משהו שבקלות אפשר להטמיע אותו בתהליכי גיוס בארגונים, במכתב שיוצא, אם בלשלוח את זה בוואטסאפ, אם זה באמת קל, ואנחנו כבר רואים את זה מהמעסיקים שמשתמשים בגודוורד, שהם נורא אוהבים את הדבר הזה, במקום לשלוח סתם קורות חיים, פשוט שולחים לינק למועמד, ואומרים לו בוא, אנחנו רוצים להמליץ עליך, בוא תעלה עצמך לפלטפורמה, ומקבלים פידבקים נורא חיוביים. אז זה ככה קוריוז קטן, ובואו נדבר על הקהילה שבזכותה התכנסנו היום. למעשה קהילת נשים בתעשיית שחיקת הקהילות המפורסמות והמרשימות שקיימת בישראל, עם באמת אימפקט מאוד גדול לנשים, מאפשרת להם כל כך הרבה דברים טובים לקידום הקריירה שלהם ובכלל החיים האישיים שלהם. זה היה חיבור מאוד הגיוני לגודוורד, והקהילה שמתעסקת המון בקריירה. אנחנו כל הזמן רואים שרשור משרות, חבר מביא חבר, ואני יודעת שיש גם הרבה הצלחות שנעשו בדרך המסורתית הזאת דרך זה, ובעצם את חיה ויפעת חושב שיש מקום נכון להטמיע מוצר כזה שמאפשר אוטומציה וערכים מוספים למעסיקים ויכול למסד את כל התהליכים האלה שהם יטמיעו בהצלחה. אנחנו רואים שיש כבר מעל ל-500 טלנטיות בקהילה, מתחלקות במגוון תפקידים כאלה, וזה היופי של פלטפורמה שהיא מאפשרת לנו הרבה דאטה. יש באמת מגוון של מנהלות מאוד מוכשרות ומגוון תפקידים שמאוד צמחו על הפלטפורמה הזאת, ובעצם זה המקום שאנחנו ממליצים לכם ומזמינים אתכם להיכנס ובעצם להתחיל לגייס וגם להמשיך להמליץ על מועמדים. אז אני חושבת שעכשיו אנחנו בעצם נעבור להראות לכם איזשהו דמו של המערכת. אתם רוצות לשאול איזושהי שאלה מסוימת לפני שאנחנו עוברים? שפשוט אני ארוץ. אני אגיד שאלה קהילות גודוורד שנמצאות איתנו, חלקם ממש בתהליכי עלייה, אז אתם רואים שיש פה מגוון של קהילות מאוד יפה ומגוון, לא שמנו פה לוגו של קהילה חדשה שעולה בארצות הברית, מאוד מעניינת. אנחנו גם עולים עם קהילה באנגליה, והרעיון הוא להפוך את המוצר הזה באמת למוצר גלובלי. אנחנו סטארט-אפ יחסית צעיר, בן 3, שגייס כבר $5 מיליון, ומאוד מאמין בדרך הזאת של שינוי שוק העבודה והיכולת לאפשר למעסיקים ולמועמדים הרבה יותר הזדמנויות ויכולת יותר גדולה להגיע ולמצוא את המאץ' הנכון בשבילם, בצורה שהיא פחות או יותר שוויונית, כאילו איכשהו ליישר את שוק העבודה בין מועמדים למעסיקים ולאפשר הרבה יותר. אנחנו גם יודעים שככה מתנהל שוק העבודה, מעסיק מאוד רוצה לבחון את המועמדים בהרבה דרכים וקהילות מאפשרות לו את זה, ומועמד היום לא ממהר להגיע לתהליך עבודה. אנחנו גם יודעים שאחוזים גדולים של מועמדים, זה נתון מעניין, יש איזשהו מחקר שמראה ש49% ממועמדים לא המשיכו בתהליכי עבודה בגלל חוויית גיוס לא טובה. שזה נתון מאוד חשוב, כמה אנחנו עובדים קשה להביא את המועמד הזה, בסוף החוויה לא טובה ואיבדנו אותו, זה פשוט משוגע. זאת אומרת, אנחנו מאפשרים את השמירה על חוויה כזאת, תכף אתם תראו, כדי שהוא ימשיך ויתמיד בתהליך ויגיע אלינו בהתאמה. אז איך זה עובד? אז גל, אני אשתף עכשיו.
אוקיי, אז אני לא יודעת אם אתם כבר נכנסתם, אבל הוורסיה החדשה של המוצר, אם נכנסתם לך בימים האחרונים לקהילה, חלק מכם כבר נמצאים בקהילה, כבר התנסו בכניסה לגודוורט, צבי, אני רואה שאת מהנהנת, את הסמן שלי, אז מעולה. אז בעצם גרסה חדשה עלתה ממש אתמול. אם בגרסה הקודמת ראיתם את זה בתצורה טבלאית, אז היום אנחנו מאפשרים את זה בצורה שה-UI שלה הרבה יותר נוח ונעים. בעצם זה פורום נשים בתעשייה, ובעצם אם אנחנו מסתכלים על גודוורט, כמו שדיברנו עד עכשיו הרבה, יש שני דברים עיקריים שאני יכולה לעשות כאן בפלטפורמה כמעסיקה. אני יכולה להפנות מועמדים, להמליץ, וזה מאוד קל במקום שיש לי לב, שם אני עושה טוב, אני לוחצת על Refer a Talent, ואני בעצם או כותבת המלצה, אם אני מישהו שמאוד מאוד חשוב לי להשקיע ושההמלצה שלי תראה ותעלה, אז אני פה אתחיל בתהליך של כתיבת המלצה, ככה זה נראה, אם חלקכם כתבתם כבר המלצה או התנסיתם, אז בעצם זה מסביר לי את התהליך, אני בעצם מתחילה, אני כותבת כמה מילים על המועמד, אני בוחרת מה הקשר שלי אליו, על מי שאני מפנה אותו, אני שמה את המייל שלו, ואני ממשיכה, הוא לא יודע לי של זה, אני אשים פה איזשהו מייל, ובעצם מפה אני יכולה לבחור את התפקידים שהוא בעצם נמצא בהם שאני חושבת שנכון לו להיות, אני יכולה להגיד איזה אזורים הוא מחפש עבודה, ואני יכולה תיאורטית publish it, אוקיי? דן, וההמלצה הזאת עלתה כרגע לקהילה, ונראית בעצם בצורה אנונימית. הנה היא, אתם רואים אותה? היא הגיעה פה בצד ימין, לא שמתי הרבה מידע, אבל תמיד שאני ממליצה על מועמד, הוא עולה בצורה אנונימית. עכשיו המועמד הזה קיבל בעצם מייל, ושאמר לו שבעצם ענבר מדואטו המליצה עליו, והאם הוא רוצה ומעוניין. הוא בעצם אומר I'm interested, והוא נכנס ומשלים את כל הפרטים שחסרים, ובעצם יכול לדייק את התהליך ולהעלות עוד מידע לגביו, למשל קורות חיים, לינקדאין שלו, ואז אנחנו נראה את הפרופיל שלו בצורה הרבה יותר מלאה. למשל, אם נלך שנייה ונלחץ על ליאת ארז, אז אנחנו נראה שפה יש לנו עוד יותר מידע עליה, וככל שמועמדים בחרו להעלות יותר מה שנקרא מידע על עצמם, אז אנחנו נראה יותר roles ויותר skills בתוך המידע שאיתו אנחנו דרך אגב אחרי זה גם בעצם מחפשים את המידע שלהם, את הטלפון שלהם, את המייל, את הלינקדאין שלהם. מה שעוד אנחנו עושים, וזה פה, דרך אחרת להמליץ זה פשוט להגיד אוקיי, אני אשלח את הלינק למועמד, והוא בעצם יוסיף את עצמו. וברגע שאני לוחץ פה, אוטומטית יש פה invitation link שמועתק, אני מעתיקה את ה-invitation link הזה, ואני שמה אותו בעצם שמה אותו כאן, ובעצם מאפשרת למועמד להעלות את עצמו. כן, אתם רואים את זה? שזה אגב אותו הלינק שראיתם קודם בהודעות ובטקסטים, כאילו, פשוט להעביר אליו את הכוח להעלות את עצמו. אתם רואים את המסך? Welcome to the world, יופי. בדיוק מה שבטי אמרה, ופה זה דואטו, כי אני משויכת דואטו, דואטו זה המעסיק שלי, אז זה אני שייכת, זה ארגון המעסיק, ומפה בדיוק הוא ממשיך, ופה הוא לוחץ I'm interested, וזה אותו דבר בדיוק שבטי אמרה שהוא קיבל, וברגע שהוא לוחץ I'm interested, אז הוא ממשיך בתהליך, והוא ממלא על עצמו את כל המידע, והוא מוסיף את הקורות חיים שלו, והוא שם את הלינקדאין שלו, ואם הוא לא שם רזומה, אז אנחנו גם, וכדאי שתוסיף את הרזומה שלך, ומבקש ממנו בעצם את כל שאר הדברים, without a CV, אוקיי, פה הוא מספר על עצמו, מסמן איזה משרה, ממשיך עד שהוא בעצם בסדר, מעלה את זה למערכת, שאם אני אראה לכם פה, כמה דברים, אז בסוף זה שואל אותו אם הוא רוצה להישאר אנונימי או דיסקרטי, הוא אומר לו, הנה, your status is anonymous, change to a public, וכו'. בסדר? אני כרגע לא אעלה את זה.
אבל זה בעצם הרעיון. אז זה הדרך שבה מייצרים בקלות המלצה, ואם דיברנו על החוויה בצד של המועמד, החוויה היא נורא נורא טובה. כי הוא בעצם מקבל את זה בצורה נוחית במייל, הוא מנהל את זה, הוא מעלה את האינפורמציה כמו שהוא רוצה, הוא בוחר איך להציג את עצמו, זה לא אני מציג את עצמו, אני מציגה אותו. זה יש המון כוח למועמד והכל בצורה נורא חווייתית, אם דיברנו על החשיבות החוויה בגיוס. וכנ"ל, אחרי זה הוא מקבל את הפניות. אז בוא נראה, זה הדרך של הריפר. עכשיו, הדרך שבו, הדבר השני שאני עושה בפלטפורמה הזאת, זה אני מחפשת בעצם מועמדים. עכשיו, אתם רואים שבמקום שבו מועמד הוא אנונימי, אז הוא מופיע ככה, ובמקום שהוא בחר להיות פאבליק, אנחנו אוטומטית מושכים את התמונות שלו, את התמונה שלו מלינקדאין. הסיבה שיש פה מועמדים שהם פאבליק והתמונה שלהם עדיין לא עלתה, היא בגלל שהמערכת עדיין עולה מאתמול אחר הצהריים, וממשיכה למשוך מלינקדאין את התמונות, אז אני מניחה שעד מחר הכל פה יתמלא איפה שצריך. ועכשיו איך אני מחפשת? אז מאוד בקלות אני הולכת פה דרך אגב, פה אתם רואים שאני עשיתי ריפרל, אז מופיע לי שעשיתי ריפרל אחד. זה מאוד נחמד. ואם אני רוצה עכשיו לגייס, אני הולכת לפילטר and agents, ואני בעצם מתחילה לעבור ולהגיד, אוקיי, האם אני מחפשת מישהו שהוא פול טיים, ואני מחפשת איזה תפקיד אני מחפשת, ואני כמובן, כל זה ספרייה של עוד דברים. בסדר? זה אוטומטית מסמן אותם, אבל לצורך העניין, אני עכשיו בשביל הדוגמה סימנתי אחד, ואני יכולה לסמן כמובן כמה דברים, ובאיזה לוקיישן אני רוצה שהוא יהיה, ויש כמובן ערים בתוך המדינות, והדבר היפה שאנחנו עושים פה זה שאנחנו פה יש פה חברות לשעבר שהוא עבד בהם, אפשר לחפש לפי חברות לשעבר, אני יודעת שיש מגייסים שמאוד אוהבים לחפש לחברות לשעבר, על מקומות של education בעצם, ועל skills. כל המידע הזה שנמצא פה, נמשך אוטומטית מהקורות חיים של המועמד. אנחנו מושכים את זה אוטומטית, מפרסרים אוטומטית מקורות חיים של המועמד, אז אנחנו יכולים לסמן פה חברות, או שאנחנו יודעים מראש שאנחנו מחפשים חברה מסוימת, אנחנו יכולים לכתוב אותה פה, כנ"ל לגבי השכלה, וכנ"ל לגבי כל סקילס שעלו בקורות חיים שלו. יש פה איזה איטיות אצלי. ואני עושה apply. לפני שאני אעשה apply, אני אעשה save this filter. אוקיי, save this filter, ואני אקרא לו בעצם, רשמתי את זה כטכניקל, something, ובעצם אני אסמן שאני רוצה לקבל notification לכל מועמדים חדשים שיגיעו אליי בעקבות הפילטר הזה, הפילטר ששמור, ואני אמשיך לקבל אותם כל יום שכזו, אני לא צריך להיכנס, אני אשמור אותו, והוא יתווסף לי פה ברשימה. זאת רשימת כל הפילטרים שלי. אתם רואים אותה? יצרתי לי כמה פילטרים. יש לי HR Manager, יש לי Project, יש לי Candidate Experience, יש לי Project, ויש לי גם Technical Writer. אתם רואים שעכשיו עליו, אז הוא מסומן גם, הוא Selected, וכל המועמדים שנמצאים עכשיו פה למעלה, הם כאלה שעלו לי בתוך הפילטר הזה. שאני רוצה להבין מועמד, אז אני בעצם עומדת עליו, אני בעצם עומדת על המועמד, וכל הפרטים שלו עולים בדיוק כמו שהראינו קודם, אני יכולה לקבל זה, ואז אני יכולה לגשת לקורות חיים שלו, ללינקדאין שלו, או לטלפון שלו, ובעצם ליצור איתו קשר. במידה והוא חסוי, אני שולחת לו בקשת ריביל, כי מועמדים יכולים להיות גם חסויים, ואז בעצם ברגע שהוא מקבל בעצם מייל שאומר ביקשת לחשוף את הפרטים, ענבר מדויות ביקשה לחשוף את הפרטים שלך, אם אתה מסכים, הוא אומר כן או לא, ואם כן, אז הוא בעצם הופך להיות פנוי, הוא יעלה, כל עוד אני מחכה פה לריביל, בפנדינג כאן יעלו לי מספר מפנדינג, וברגע שהם ריבילד הם יעברו לפה. ואז אני אוכל בעצם לראות אותם. זאת בעצם המערכת.
בסדר? אתם אומרים שיש עליהם סימן של ריבילד, זאת אומרת שהוא ריבילד, אבל הוא רק ריבילד אליי, הוא לא ריבילד לכולם עכשיו, הוא עדיין דיסקרטי עבור כל שאר המעסיקים שלא ביקשו בקשה, או שביקשו והוא לא אישר להם, כי להם הוא לא מעוניין להיחשף. אחת המערכת שמאוד יודעת בעצם לעשות את ההתאמה ואת ההנגשה בין מעסיקים למועמדים בהתאמה לצרכים ולרצונות שלהם. זאת בעצם המערכת. אם מישהו פה מעדיף את המראה הטבלאי, עדיין אפשר לראות את זה גם במראה של הטבלה, שזה המראה הישן, שפה בעצם נמצאים כל הסקיז שנמשכים מקורות חיים, פה זה הסאמרי או שהמועמד כתב על עצמו או שהממליץ כתב, פה דרך אגב רואים על ידי מי הוא הופנה, המועמדים למשל בפורום נשים בתעשייה עלו בעיקר בהפניה של הקהילה, אבל אם יש פה מעסיק שהפנה, אז פה למטה, במקום למשל אצל נעמה שקרצי, במקום פורום נשים בתעשייה, ריפרי יופיע למשל הארגון שהפנה אותה. אבל זה לבחירתכם. זאת המערכת על שני האלמנטים שלה, כמו שאמרנו, מאפשרת לגייס ומאפשרת להמליץ ולייצר את החוויות הטובות גם בצד של מגויסים וגם בצד של מומלצים. יש שאלות שתרצו לשאול לגבי הפלטפורמה? לא. אוקיי. צביה? יש חשיפה גם לקהילות האחרות או רק כן, בדיוק. אז הרעיון הוא שכרגע אתם חשופות כאן, אבל למעשה באוקטובר אנחנו נפתח את הקהילות האלה, את המעסיקים בקהילות האלה, את מי שמשתמש פה במוצר הזה, גם לעוד כל הקהילות שלנו בגודוורד, ונאפשר לכם בעצם שכל פילטר שתיצרו כאן יחפש לכם אוטומטית בשאר הקהילות שתחליטו להצטרף אליהם. ואז בעצם כמו שדיברנו מקודם, אתם בעצם מושכים בחוט אחד שנקרא גודוורד, את כל הקהילות, את כל המועמדים הרלוונטיים, באמת איכותי, בכל הקהילות שאתם חושבים שרלוונטיים לכם, ותכף יהיו פה הרבה מאוד קהילות והרבה מאוד מועמדים, והרעיון הוא לעשות את המאצ'ינג האיכותי, ושתבחרו את הקהילות שמתאימות לכם. פה יש לכם בעצם ממשק אדמין, לי למשל יש גישה לכל הקהילות, אבל לכם יהיה למי שתבחרו. זה תכף מגיע, אני אעשה רגע סטופ שייר ונחזור רגע למצגת. אז בעצם... אפשר לשאול שאלה? בטח. היי, מורי, נעים מאוד. נעים מאוד. יש לי שאלה לגבי המועמדים, זאת אומרת, זה לא, נניח סתם מערכת גיוס שאת עובדת עליה בתוך ארגון, אז את לפעמים עושה דיבור או פונה למועמדים, עושה רענונים, נניח לא למישהו שהוא מחפש אקטיבית. השאלה, אם זה לא יטריד מדי את האנשים, שיהיה לך בקלות כזו לפנות אליהם, אם זה לא ייצור מצב של אנטי מהצד של המועמדים. אולי עכשיו זה חדש ואין עוד הרבה, אבל בהמשך בעצם יכול להיות שיפנו לאותו מועמד כמות מאוד מאוד גדולה של מגייסות או חברות. קודם כל נראה לי שזה צרות טובות, צרות של גננת. אבל בוא ניתן רגע אולי לבטי, גל אם תעבור רגע לחלק של בטי, להציג את עצמה ואיך היא רואה את זה בתור גם סורסרית מומחית על חלל, וגם בתור מקימת קהילת HTR, שזו קהילה של מעסיקים בהייטק, והיא בעצם הטמיעה ראשונה את גודוורד עוד בגרסתו הקודמת לפני שנה בקהילה שלה, והיה לה בעצם, היא ראתה קדימה והבינה שהעולם העבודה משתנה וצריך להטמיע כלים חדשניים שמאפשרים סקיילים וגם איכות של מאצ'ים, מאפשרים לקהילה שלה לעשות יותר, קהילה שיש בה תעבורה גדולה של קורות חיים, ואפשר באמת גם לשאול אותה הרבה שאלות, תספר לה חוויה שלה באופן כללי, ואיך היא רואה את העולם הזה של שיתופיות וחיבוריות, ובטי, over to you please. אז אני אתייחס רגע לשאלה שלך ואז אצלול קצת אליי. קודם כל אני בכללי אשמח לראות פרצופים, זה היה לי ממש כיף שיאנה מקודם הייתה עם פנים חשופות, ואורטל עם בעלך, וזה יותר נחמד, אני מרגישה פחות לבד. אז בהמשך למה שאת אמרת, שאלת קודם, אני חושבת שאחד היתרונות שעדיין לא הציגו כאן, זה שהזמן שהמועמד באוויר הוא קצוב, יש אומר חודש וחצי, ואחר כך הוא מקבל מייל אם הוא רוצה להמשיך להיות באוויר. אז אם כבר השארת את עצמך, סביר להניח שבחודש וחצי הקרובים, גם אם תוספם בהודעות שאתה יכול לבחור ביניהם, זו חוויה די טובה.
קודם כל תודה רבה על ההסבר ועל ההצגה ועל הפרגונים. אני אתן קצת רקע גם על הקהילה שלי וגם עליי, כי אני מניחה שחלקכם לא יצא לשמוע או להכיר לפני. אז קוראים לי בטי סופר, ואני באמת מגיעה מעולמות הסורסינג והגיוס בשנים האחרונות, ואני גם המייסדת והבעלים של קהילת HDR, שזו קהילה שבעצם מרכזת מגייסים בעולם ההייטק, כל מי שעוסק בגיוס טכנולוגי, זאת אומרת רק חברות הייטק וסטארט-אפים וסורסרים, והיא נולדה מהרצון שלי, שיהיה לי כזה חלל לשאול בו שאלות שלא בא לי לשאול בעבודה, כי בא לי לדעת הכל, וכזה חיבורים מגניבים, קהילה שיש בה קרוב ל2,000 חברים, וסופר פעילה בוואטסאפ, ומשם בעצם גם נולד הצורך בחיבור. אחד הדברים שממש הספימו לי ולנו כמרחב של קהילת הוואטסאפ, היה מלא קורות חיים שהעברנו, ואז היה כזה בוקר, בום. אז בהתחלה אמרתי, טוב, מה אני עושה עם זה? וריכזתי את זה ליום אחד, וגם אז היה יום עם מלא קורות חיים, ובאמת איכותיים, וכל אחד המליץ על מישהו קרוב, ועדיין היה עם זה קושי, ובשלב הזה הבנתי שזה לא יכול לעבוד ככה, כי אני סורסרית, התפקיד שאני מניחה שחלקכם הגדול מכיר את עולם הסורסינג, אבל סורסינג הוא בעצם להביא מועמדים גם אקטיביים וגם פסיביים, כהרחבה של המקורות של הגיוס. אז מן הסתם שמבחינתי, אם יש לי יום שיש בו מלא קורות חיים, אני ממש רוצה להבין אם משהו רלוונטי לתוך החברה שעבדתי בה. עד לפני חודש עבדתי בוורביט, ומן הסתם היה חשוב לי שלא יתמוססו לי בין הידיים אנשים מתאימים, והיה חשוב לי גם לתת את הכבוד הראוי, כי אחרי כל קורות חיים יש בן אדם. אז אם יש לי עכשיו סיניור בפיתוח, אז לא הייתי רוצה שהוא יעבד, ובשלב הזה בעצם גל יצר איתי קשר דרך קהילה אחרת שקיימת בדואטה, ואמר לי שהם מפתחים איזשהו מוצר, וזה סופר ישב לי בול, כי תכננתי לעשות את הכל במה שקראתי לו אוטומציה, אבל חשבתי לעשות אקסל ענקי או משהו כאילו סופר בסיסי, וככה בעצם נולד השיתוף פעולה שלי עם דואטו, כשבעצם אנחנו משתמשים בצורה שוטפת באופציה שקיימת וראיתם כרגע, זאת אומרת אנחנו מעבירים את המועמדים שאנחנו ממליצים עליהם דרכנו. אני יכולה לומר שכשאני, כאילו חברה שעבדתי בה קיצצה 60 עובדים לפני חודש, ופשוט לקחתי את כל מי שעבד מתוכם בארץ, בערך 20 אנשים, ופשוט נתתי להם את הלינק שלי, הוצאתי לינק באותה דרך שקודם ענבר הראתה לכם, והם פשוט העלו את עצמם, ואני חושבת שהיתרון המרכזי היה שבאמת הם כאילו כבר היה להם קורות חיים לרובם, כי הם בחיפוש פעיל, אז ממש קל להגיע אליהם בחיפוש לפי סקילס, כי יש שם כאילו מילות מפתח, קורות חיים בדרך כלל מאוד אינפורמטיביים. אז זה ככה מבחינת איך שאנחנו עובדים עם זה. אני יכולה להגיד שהפידבקים הם מעולים, ושיש לנו כזה, לא בטוחה אם כבר כאילו, אם יהיה יותר ירידה לפרדים או פחות, אבל אחוזי הצלחה מאוד גבוהים ברמת החשיפה, בשיתוף פעולה, בפידבקים שעולים. עליי כמנהלת קהילה זה ממש מקל, כי אני לא צריכה להתעסק בלנבור, וגם הקהילה נקייה יותר, כי נראה לי שזה השקף שכאילו זכרתי שיש, אז אפשר לראות שגם הבקשות לחשיפה של מועמדים, כאילו מתוך כלל המועמדים שיש 60% היו רלוונטיים לאחת מהמגייסות לפחות, וביקשה לראות אותם, 70% של מועמדים שכאילו קיבלו איזה כזה, יש לך הצעת עבודה מחברת ככה וככה, והסכימו לחשוף את עצמם אם היו דיסקרטיים, וכמובן תהליכים קיימים שעדיין כזה בשלבים. אני יכולה להגיד שבעולמות שאני מאמינה בהם מבחינת סורסינג, אני מאוד מאמינה בלעבוד בצורה שאנחנו קודם כל לוקחים מה שכבר יש. כאילו, יש לי משרה חדשה, אני אבין אותה, עשה קיק-אוף, כל הדברים הבסיסיים, ואז אני כנראה אסתכל במערכת שלי, זה גם לי הוכיח את עצמו והיו לי גיוסים כאלה, ואני חושבת שאחד הדברים שמאוד נכון לעשות, וזה אמנם לא הערוץ היחיד, אבל לדעתי זה הערוץ ששווה לשים עליו את המשקל, זה באמת לבוא ולחשוב ביחס למשרה הנוכחית שיש לך, מה עולמות התוכן שמהם אני יכולה לקחת מועמדים שהם כבר בכפית, ויש מקומות כאלה שכבר יש לכם מועמדים שהם אקטיביים, זה יכול להיות קהילות, זה יכול להיות קבוצות וואטסאפ שהן רלוונטיות, כאילו כל מיני אלמנטים של סורסינג, אז אני יכולה להגיד שלי היה מאוד חשוב להטמיע את המערכת של דואטו ממש כחלק מהמתודולוגיית סורסינג שלנו, ועוד לפני שאני צוללת לסורסינג, כאילו לפתוח פרויקט, ליפול על פייפים, לעשות כזה
כל מה שאפשר לעשות בסורסינג בשביל למצוא מישהו, היה חשוב לי קודם כל שנייה לכתוב את המילות מפתח הסופר בסיסיות. אני מחפשת פרודקט, אז לכתוב פרודקט, וכאילו לבדוק אם יש לי איזושהי הצלבה שעולה של מישהו שהוא גם ככה בחודש וחצי האחרון אמר אני מעוניין ורוצה. אז אני חושבת שגם ככלי סורסינג זה דבר מעולה, וגם ככלי של חוויית מועמד, שנדבר התייחסה לזה קודם, אבל אני חושבת ויודעת, גם היום כמחפשת עבודה, וגם כאילו בחיפושים קודמים, שאתה יכול בסופו של דבר לסגור את החוויה, רק לפי החלק האחרון של איך היא הסתיימה, ויש משהו מאוד ממתיק בזה שאומרים לך, כאילו תקשיבי, פחות הלך, זה לא את, זה אני, אבל יש פה איזשהו מאגר שנחשפים אליו המון מגייסים בחברות שהן דומות, כי בסופו של, שוב, כל קהילה והאופי שלה, אבל בסופו של דבר מי שרואה את זה הוא אנשים שהם אלה שצריכים את המועמדים. אז לבוא ולתת איזשהו כלי שאומר, אוקיי, אמנם איתנו זה לא יתקדם, אבל אני יכולה להעלות אתה יכול אתה אפילו להעלות את הפרטים שלך אנונימי או לא אנונימי, וכאילו אני שולחת את ברכתי ואולי זה יעבוד, וכמובן יש גם שיקול דעת, אפשר להחליט שזה יהיה אוטומציה, אפשר להחליט שזה לא, אבל בעיניי זה ממש יכול לעשות תחושה טובה ונעימה, וחוויה כזה סוגרת בצורה שהיא נוחה. יש למישהו שאלות לפני שאני ככה מתקדמת, מספרת, מרחיבה, אזור שיותר מעניין אתכם, או משהו שבא לכם לדעת? דיברתי הכל, יאללה. באת להגיד משהו ענבר? כן, בטי, אז הכי טוב לשמוע את זה מהמומחים. בטי, ממש תודה. מורין, אני חושבת שמה שזה עונה לשאלה שלך, וזה החידוד בעצם, הרספונסיביות היא גבוהה, כי באמת מי שעולה פה זה מועמד שמחפש עבודה, ואני לא אמליץ על מישהו שלא מחפש, ומועמד שלא מחפש גם לא יהיה פה. ולכן זה שונה מאוד מדאטאבייסים אחרים, שלפעמים אולי יש לי בקומיט, או בכל ATS אחר שאני משתמש בהם, שהם כבר לא עדכנים לפעמים, ואני צריך to refresh them, פה זה באמת אמור להיות מאוד מאוד עדכני, או בלינקדאין או בכל מקום אחר, זה אמור כל הזמן להיות לייב, עדכני ורלוונטי, ומגדיל את היכולת לעשות match. מה שרצינו לבקש מכם פה, בגדול אנחנו הגענו לסיום, ורצינו לשאול אתכם אחד, נשמח לקבל פידבק על המערכת. יש לנו מה שנקרא חזון גדול עבורה, להיות כלי מאוד מוביל בעולם הגיוס ובשוק העבודה. יש לנו איזושהי הצעה שאנחנו רוצים להציע לכם, איך למי שזה מעניין אותו בעצם להתגייס אלינו לקבוצה קטנה שאנחנו מקימים. רגע, האם למועמדים יש גישה ישירה למערכת להעלות קורות חיים מקצועיים? שאלה מעולה, יאנה. היי יאנה. אז ככה, למועמדים עוד אין גישה, יש רודמאפ ענק באורך הגלות למערכת, ויש לנו צוות מפתחים בפרודקט סופר סופר מוכשר. בשבועות הקרובים מועמדים גם יקבלו את היכולת בעצם לא רק להעלות מידע על עצמם, אלא גם להיכנס לערוך בעצם כל הזמן את הדברים. כרגע הם עורכים את זה, אם הם רוצים, באמצעות זה שהם בעצם רק בפעם הראשונה שהם מתייחסים להמלצה או מעלים את עצמם, או באמצעות פנייה לקונטקט שלנו, לספורט, ואנחנו עורכים עבורם. אנחנו מקבלים פניות כל הזמן, ואנחנו תוך 24 שעות מעדכנים את זה, מאוד חשוב לנו, אבל עוד מעט תהיה להם את הגישה הזאת. אני חייבת להגיד שאת הפלטפורמה, חלק מהרודמאפ זה להרחיב אותה ולאפשר גם מוצרים משלימים בעולם הגיוס כמו אססמנט, ועוד דברים שאנחנו חושבים שיכולים לתת ערך למעסיקים, עוד מידע על מועמדים בעצם רחב יותר, ויכולת לקבל כמה שיותר מידע על המועמד, ובעצם להשתמש המנגנון מאצ'ינג שלנו, מנגנון מאוד חכם, שאנחנו לוקחים אותו בעצם ממוצר אחר של דואטו, שהוא מוצר פנים ארגוני, שהוא בעצם ATS פנים ארגוני לחברות, ושם פיתחנו מה שנקרא מאצ'ינג מאוד חכם, ולקחנו אותו גם לפה. מה שאנחנו רוצים בעצם להזמין אתכם זה, אחד, יש בעצם כבר כמה מאות מעסיקים שפעילים בגודוורד, וכמו שאתם רואים הווליום תכף יעלה גם של מועמדים וגם של זה. המערכת כרגע פתוחה בצורה חינמית, אבל באוקטובר היא תעלה במודל עסקי. במודל העסקי, גם אחד אני רגע מציגה אותו פה, הכוונה להעלות אותו מראשון לאוקטובר, להעלות במודל עסקי, והמודל העסקי הוא משקף את כל הערכים שדיברנו עליהם. הוא בעצם משקף את זה שאחד, אני מקבל כמה חשיפות למועמדים בצורה חינמית, אני מקבל מה שנקרא מודל מאוד אטרקטיבי בעלויות שלו מול כל מה שקיים בשוק ברמה חודשית, ואני מקבל הנחה על זה שאני עושה טוב
ובונה את מותג המעסיק שלי באמצעות המערכת, ומשתף בעצם מועמדים לבחירתי, אם זה אקס עובדים, אם זה מועמדים, אם זה חברים, וכל מעסיק שישתף לפחות 5 candidates, יקבל הנחה מאוד משמעותית במחיר, למעשה 50%. זה במקום שאנחנו באמת רוצים לראות את הערך הזה מתבסס, ואנחנו מאמינים שזאת ההצלחה של כולנו ביחד. זה ספיישל אופר כרגע. בתוך כל זה, אנחנו מזמינים מעסיקים, אנחנו רוצים לבנות קבוצה של מעסיקים שמייצגת ככה את שוק העבודה, אם זה בישראל ואם זה בעולם, ממגזרים שונים, גדלים שונים, תעשיות שונות, שהם יהיו בעצם הקבוצה שאיתה אנחנו נעשה עוד פיינטיונינג למערכת ולצרכים ולהתאמה לשוק, והם יקבלו מאיתנו בעצם את הזכות להשתמש במערכת לחינם לתקופה של מספר חודשים, והם ישתמשו כקבוצת ביקורת. אנחנו נרצה לשאול אותם על החוויית גיוס, אנחנו נרצה לשאול אותם על חוויית המלצה, אנחנו נרצה לשאול אותם מה עוד אפשר להוסיף למערכת, איך אפשר להפוך אותה למשהו יותר משמעותי ומסייע. יש לנו כמובן ברודמפ שלנו גם את במודל של הפרימיום, לחבר אותה ל-ATSים ולעשות את מה שנקרא API עם ATSים, כדי שתוכלו לקבל את כל המידע הזה אוטומטית ב-ATS, וגם שנוכל למשוך אוטומטית את המשרות, ולאפשר ולעשות את המאצ'ינג לפילטרינג שבעצם יצרתם בגודוורד, או אפילו אנחנו ניצור את הפילטרים לבד עבורכם, בהתאם למשרות, לאפיון משרות שמשכנו, ונציג לכם את זה בעצם ב-ATS. אז זהו. אז אני אשמח אחד לשמוע קצת פידבקים על מה שראיתם, ועל הנכונות שלכם להשתמש, ועל הנכונות שלכם להיות חברים בקבוצה כזאת גם. אז ממש ממש אשמח לפידבק ולכל רעיון שעולה מוכחכם, שנוכל להשתמש בו וללמוד ממנו. ענבר ובטי, קודם כל אני ממש מצטערת שאני בלי מצלמה, אני פשוט בנהיגה, ונראה לי שזה פשוט לא חוקי להיות בזום עם תמונה תוך כדי נהיגה. אז סליחה, זה פשוט מיזם מרתק, ממש ממש תודה לכם, ממש כיף שככה גיליתי את זה במקרה והצלחתי להיכנס, ואני אשמח כמובן להיות חלק ולשמוע עוד. ממש תודה, מאוד מעניין. רגע, תגידי לנו את השם שלך, כי אני רואה סליחה, קוראים לי מאיה, ואני מנהלת גיוס ב-SVT Jobs, ואני שמחה להיחשף לכל פלטפורמה חדשנית ומיוחדת, שיכולה לחשוף אותי לעוד מועמדים איכותיים, וגם להמליץ למועמדים שאני מכירה, שיכניסו את עצמם אליכן. וואי, איזה כיף. קודם כל תודה על הפידבק, נורא כיף לשמוע את זה. ואנחנו נהיה בקשר, תכף אנחנו נציג את הפרטים שלי, תוכלו לצלם וגם תוכל לשלוח פה בצ'אט או מה שבא לך, ואנחנו נעשה לנו פגישה ונראה באמת איך לוקחים את זה קדימה. יש עוד מישהו שרוצה לשתף? התרשמות, זה לא חייב להיות משהו חיובי, הכל בסדר, מה שאתם מרגישים זה מעולה, לומדים מהכל, יום אחד לומדים ויום אחד מה שנקרא נהנים, אז אני גם מאוד שמחה וזה באמת מאוד מעניין. יש לי עוד כמה שאלות, אבל אולי אני צריכה לשחק עם זה קודם באמת כדי לראות. גם בטי דיברה על העניין של התפקיד של הסורסרית, אז יש לי כמה שאלות שאולי לא הבנתי עד הסוף איך זה עובד, אבל אני אשמח להתנסות. אני יכולה לשאול אם זה משהו כזה נקודתית, תרגישי בנוח. אני חושבת שכל הרעיון, כאילו, לא, מה שמשחק לי זה באמת הקלות שבשליפה והנגישות של זה, כי אין לך, כאילו, מה זה אין לך כוח? המטרה היא לייעל את הזמן כמה שיותר, אז אם אני צריכה למלא פייפ, אין לי כוח, אין לי נכונות לשרוף זמן שלא לצורך, אז הרעיון הוא להשיג כמה שיותר בזמן קצר, וכאילו זה הסיבה שלדעתי זה עונה על סורסינג, כי כבר יש לי מאגר, אני רגע ממצאה להבין אם יש שם משהו מתאים, ועוברת כאילו לשלב הבא. את מתחבר למה ששאלתי קודם, אולי אני קצת מציקה עם זה, אבל עלידי וכיף. אני עושה חיתוך נגיד בלינקדאין, או פונה לאנשים שאולי הם לא מחפשים, לכן גם שאלתי קודם, מהמקום הכואב הזה שלפעמים זה קצת מטריד, אנשים שאולי הם לא מחפשים אקטיבית, וענית ענבר מהמקום שאחרי חודש וחצי בעצם הם מפסיקים להיות כאילו רלוונטיים, אבל מעבר לזה שזה איזשהו מאגר של כאלה שמחפשים כרגע,
השאלה איפה זה מתחבר באמת לסורסינג, שלהגיע גם למועמדים שלא בהכרח הם כאלה, הם כרגע מחפשים פעילים, ואז מה שאני מבינה כרגע, שהמאגר הוא בנוי על כאלה שכרגע הם מחפשים, בעצם לנצל את הקהילתיות, את הקהילות השונות שבעצם מחברים כרגע בין מועמדים שהם כן נמצאים בתהליך חיפוש. אז השאלה אם זה הצורך הזה גם של הסורס, של להגיע לאנשים שלא בהכרח מחפשים כרגע. אני חושבת בטי, את רוצה? אני אענה לפי מה שאני הבנתי ונדייק את זה. אז חשוב להגיד, המאגר בנוי מהאנשים שנתנו כן לפרטים שלהם, אבל אני חושבת שההבדל, כאילו הדק הזה, הוא בין אנשים שהם בחיפוש שהוא דיסקרטי, כי הרבה פעמים נגיד אנשים פונים, כאילו גם בגלל הקהילה וגם בגלל שגם ככה אני כל היום באינטראקציה עם מועמדים, אז הרבה פעמים אומרים לי, אוקיי, אני פתוח לשמוע, אבל אני לא באמת מכין קורות חיים, לא באמת חפש אקטיבית, ואם את שומעת על איזה משהו מתחת לרדאר, אז סבבה. אז השילוב הזה הוא של מועמדים גם שהם בחיפוש שהוא לא אקטיבי, כי הם יכולים לעשות את זה בצורה שהיא דיסקרטית, הם פתוחים לשמוע, כי הבוס עצבן אותם, כי לא את כל אחד מסיבותיו, לאנשים שהם ממש בחיפוש פעיל. אני מקווה שזה מה שהתכוונת עליו, אבל אולי נדבר הבינה נקודה אחרת. לא, לגמרי, אני חושבת שזה נכון, ואני חושבת שגם לפעמים, כמו שדיברנו קודם, אני לא אעלה דווקא בלינקדאין או בג'ובורד, אבל כיוון שזה קהילה ויש טראסט, וזה מקום שזה אומר, יאללה, אני לא באמת, לא... מי יפנה אליי, ושאני אדע, קהל היד יותר מדויק לי בפנייה. אז אני חושבת שזה מאפשר יותר מועמדים פסיביים להגיע לפה, וזה היתרון של מעסיק. אז מורין, ממש תודה, ותמשיכי, והרעיון הוא שהמערכת פתוחה, אתם כולכם קיבלתם מתחיה ויפת את ה... נכון? אני אשמח לקבל. אז רגע, אנחנו... גל, אם אתה יכול להדביק את זה פה בצ'אט, זה יהיה ממש מעולה, את הלינק לזה לכולם. ותיכנסו ותעשו רישום או באמצעות לינקדאין או באמצעות המייל שלכם, אבל לינקדאין הוא ייקח, ואז תוכלו בעצם... זה מושך כזה, זה מזהה לבד. מושך את התמונה שלכם, זה חמוד, אתם תופיעו שם. יש עוד דברים שרציתם לעלות, לשאול, להתייחס ל... תודה צביה. שמחנו להכיר, ולגמרי, הזמן שלך קצר, אז את לגמרי צריכה כלי שעובד בשבילך. כולנו צריכים דברים שעובדים בשבילנו, זה החיים היום. שמחנו מאוד להכיר, הנה גל שם את הלינק, ואתם יכולים לקחת אותו, ובעצם להיכנס ולראות. עוד מישהו רוצה לתת לנו פידבק, להצטרף להצעה שלנו, לקבוצה של בעצם של לקבוצת ביקורת, מה שנקרא, לקבוצת צמיחה שלנו עם מעסיקים שיתנסו ויתנו פידבקים ויקבלו את זה בעצם בחינם בתקופה הראשונית. אז מי שרוצה יכול לעשות וייב כזה, ואנחנו נפנה אליו אפילו בצ'אט ונסמן את זה. אני יכולה להוסיף משהו אחרון, שכאילו אני לא מכירה לעומק את הקהילה. גל, תציג בינתיים את הפרטים שלי, גם אם מישהו בא לו לראות. בטי, תמשיכי, סבור שקטעתי אותך. אני אומרת שאני לא מכירה לעומק, אבל אני מניחה שחשוב גם להגיד שלדעתי יש גם ערך לקהילה בפני עצמה, כי הרבה פעמים אנחנו רוצים לעזור למישהו, כאילו באמת לא אכפת לנו לעזור, הוא פנה, הוא חמוד בלינקדאין, סתם ראינו לי קרא מישהו ברכבת שדיבר לידי על זה שהוא מחפש עבודה, ובא לנו לעזור, אבל גם לא בא לנו להשקיע בזה המון משאבים, אז זה מאוד נוח שאתה יכול פשוט להעביר לינק, מישהו מעלה את עצמו, וגם עוד מעט חגים, אני בטוחה שבכל ארוחות חג כגידו לכם, אני מחפש עבודה, אני הולכת לעזור, זה סוגר פינה, זה עוזר, והיופי זה שזה מאוד מאוד קל אחר כך, כאילו לקחת את המידע, אז אני חושבת שיש איזה פוטנציאל כאילו ליצור לכל קהילה, כאילו גם לקהילה שלכם ולקהילות בכללי, ליצור איזשהו משהו כזה שיש לך איך לעזור ולהניע כזה, לקבל ולקחת בצורה מעגלית, וזהו, ממש נהניתי להכיר, תודה למי שחשף פרצוף, תודה למי שהקשיב, ושיהיה לנו אחלה מאצ'ים. גם אנחנו, גם אני ממש תודה על הזמן שלכם בערב, זה לא מובן מאליו, ממש שמחנו להכיר, ואנחנו מצפות לפגוש אתכם. ואל תעשו למה שנקרא, הנה גל, הגל המנהל שיווק של דואטו, ובעצם נהיה עבורנו את כל תודה לכולם, ממש טובה.
נכון, שתהיה שנה טובה. מתוקה, שאלה לעשות טוב לקראת השנה הספקתי. הטובה. מצווה. לגמרי. שאלה בכיף, יאנה רגל, אני לא מצליחה, אתה יכול להראות את הפרטים שלי? לעשות העליתי share? את זה בצ'אט. את רוצה העלית בצ'אט? מעולה. לא, נכון, אלוף אתה. אוקיי. כן, יאנה, אלייך. אני נקלעתי לשיחת זום הזה בכובע של מחפש עבודה. אני לא באה מהענף, אני באה מעולם תוכן אחר לגמרי, ורציתי לדעת אם קבוצת המיקוד שאתם מחפשים, זה גם עבור מחפשי עבודה עצמם, שנרשמים באופן עצמאי, איך זה עובד? נראה לי שפתחת פה צוהר לרעיון מאוד מעניין, נראה לי שאת בפנים. אני חושב שאנחנו נשמח, נשמח ממש, מקום לזה, כן. נראה לי רעיון מעולה. איזה כיף. נראה לי גם שגם אני שווה וגם לך, אני יודעת- נראה לי שגם שווה לך להשחיל איזה עבודה את מחפשת, כי יש פה מגייסים ולדעת... אני ממש אשמח, אני יודעת שגם יש לי הרבה חברים בעולמות ההייטק, שגם עברו איזשהו תהליך של פיטורים עכשיו, והם באמת, אני חושבת, פשוט לא מודעים לאפשרויות הללו שקיימות, ובאמת בדרך כלל עושים פניות ישירות להדהנטרים, וממש הם עצמם מנסים לאתר את הלינק ואת התקשורת הזאת, ואני חושבת שפלטפורמה מהסוג הזה, אם היא מגיעה לבורד בכלל או לקהילות של מחפשי עבודה, זה יכול להיות win-win situation. אז לשם אנחנו מכוונים, ונשמח גם להמלצות לקהילות, זה מה שנקרא two-way street, מה שנקרא. אם יש קהילות שאתם חושבים שחשוב שפלטפורמה כזאת תהיה, אז אתם מוזמנים להמליץ עלינו למנהל הקהילה, ואנחנו נהיה שם, זה לא בעיה, זה וובי, זה לא משנה בפייסבוק, בסלאק, בלינקדאין, בוואטסאפ, זה יכול לעבוד בכל מקום, אין שום בעיה, הטמעה היא מאוד מאוד פשוטה, אין בעצם הטמעה. וזה היופי של הדבר הזה, אז לא משנה איפה הקהילה מתנהלת, היא יכולה, אנחנו יכולים לחבר אותה אליכם כמעסיק באמצעות Goodword, ואתם לא צריכים להיות בה כל היום ולעקוב אחרי כל קורות חיים שעולים. נקודה אחרונה, רק שיהיה לא ברור, בתוך הפורום יש פה גם הייטק, גם לא הייטק, גם אם אנשים כתבו על עצמם באנגלית, יש פה מסקטורים מאוד מגוונים, אנחנו ממליצים לכולם לבוא, לבדוק ולראות אם יש פה התאמה. יופי, ממש תודה לכם, שיהיה חג שמח ושנה מעולה וטובה. תודה. ביי לכולם. ביי ביי. תודה. ביי. ביי, תודה רבה. תודה רבה.